הלו, שלום, וברוכים הבאים לאורוטק מדיה. היום אנחנו נלמד, אמנם זה דבר מאוד מאוד פשוט, אך יש כאלה שאינם יודעים את הפעולה הזאת. היום אנחנו נלמד איך אנחנו משנים את רזולוציית המחשב בהתאם למסך שלנו. אז קודם כל אנחנו לוחצים מקש ימיני בעכבר, לוחצים על רזולוציית מסך. כנראה בווינדוס באנגלית יהיה לכם resolution screen. עכשיו אנחנו בעצם נמצאים, רואים את הצג 19 אינץ', במקרה שלי זה חברת Acer, זה מסך בחיבור של VGA. אם יש לכם חיבור של HD, אז מניח שיהיה לכם פה 1080p, זאת אומרת הרזולוציה באמת שאתם יכולים לראות כמו שצריך בפול HD. אנחנו כאן במסך רחב 19 אינץ', אז לכן כאן מכוונים את הרזולוציה. אתם יכולים לבחור מה שנוח לכם. מה שהמומלץ זה 1440x900, במקרה שלי זה הכי טוב שיש, מכיוון שהוא ממצה את מלוא פוטנציאל של המסך. וזהו, בזה סיימנו, ושיהיה לכם המשך יום מצוין, להתראות. אוקיי חברים, אז אחרי שבעצם בדקנו איך משנים רזולוציית המחשב בהתאם למסך שלנו, עכשיו אנחנו נלמד דבר מאוד מאוד חשוב, גם לבריאותכם וגם בעצם לתצוגה של המסך שלכם. היום אנחנו נלמד מה קורה כאשר אתם מסתכלים על מסך המחשב במשך אפילו כמספר דקות ספורות, ופתאום הכאבים בעיניים מתחילים לדלוף. תחושת מצמוצים, מין דמעות בעיניים, אדום בעיניים וכן אלא. גורם גם לכאבי ראש. אנחנו נראה בדיוק מה גורם לזה. קודם כל אנחנו עכשיו מקש ימיני על העכבר, נכנסים שוב פעם לרזולוציית מסך. כפי שאתם רואים עכשיו אנחנו הגענו לתפריט של הרזולוציית מסך, מה שקודם לכן הראינו איך בעצם משנים את הרזולוציה. נכנסים להגדרות מתקדמות, לאחר מכן לוחצים על הצג. פה אתם יכולים אגב לראות את הפרטים של הכרטיס מסך שלכם. נכנסים על הצג. אתם רואים, לפי שאתם רואים פה עכשיו, אצל רובכם יהיה 60 הרץ. 60 הרץ למי שמשתמש במחשב למעלה מחצי שעה ברצף זה גרוע שביותר, כי זה גורם לכאבים בעיניים וכנלה. לכן מה שאתם עושים, אתם משנים את זה ל-75 הרץ, 75 הרץ, לוחצים החל, אישור, וזהו, פשוט מאוד. יכול להיות שהוא ישאל אתכם, שאתם תרצו החל, הוא ישאל אתכם האם אתם באמת רוצים, אז תגידו כן, וזהו, נגמר. שיהיה לכם המשך יום מצוין, ותודה שנכנסתם לאורוטק מדיה.